חדשות הלילה מתחילות. בלעדי, ההקלטות שחושפות מה חושב באמת בצלאל סמוטריץ' על בנימין נתניהו. פעיל בארגון גובה הראיות חוסל בלב שכם, בצהל לא קיבלו אחריות על המעשה. הממשלה אישרה את מינויו של הרצי הלוי לרמטכ"ל ה-23 של צהל. אחרי שבגץ דחה את העתירות, ההסכם עם לבנון על הגבול הימי צפוי להיחתם ביום חמישי הקרוב. בעקבות הרצח המזעזע של יואל לנקהל, מפקד תחנת קריית שמונה במשטרה, יודח מתפקידו. לילה טוב, השבוע האחרון שלפני עוד מערכת בחירות, כבר כאן ובפתחו מתגלים הסדקים של מה שאני רואה כמו גוש מאוחד ומלוכד, גוש נתניהו. בהקלטות בלעדיות שחשף כתבנו הפוליטי מיכאל שמש בחדשות הערב, וכבר מחוללות סערה במערכת הפוליטית, נשמע יושב ראש הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ', מכנה את נתניהו במילים קשות, ובמיוחד חושף שישב ראש הליכוד היה מוכן ללכת לממשלה עם רע"מ. אם הייתי רוצה לקחת עכשיו שני מנדטים מביבי, הייתי צריך להיכנס לימים, אני לא שקרן, אני שקרן, בסדר, לא רוצה ללכת עם רע"מ, אני רוצה באבי אבי. אני היחידי שאמרתי בפרק, הייתי מביא שני מנדטים. אבל אני מאוד טוב, עכשיו, בסוף, לי חשוב לקבל תודעה, שבימין זה טוב. אני כאילו מיישר כאן, אני לא משקר כשמראיינים אותי, אני לא מספיק במעיה, לא חשוב. בחלק נוסף של ההקלטות, מעריך יושב ראש הציונות הדתית שנתניהו יורשע בבית המשפט ושלא יישאר עוד זמן רב במערכת הפוליטית, הוא מכנה אותו צרה. חכי עוד שנת, בוא, נתניהו גם הפיזיקה, ביולוגית, הסט שלה, לא יישאר פה לנצח. ומתי שהוא יורשע בבית משפט, אני יודע מה, בואו, קצת סבלנות בחיים. אין ספק שנתניהו זה צרה, בסדר? אבל עכשיו תבחר בין צרה לצרה, אתה יכול, החלטת שנתניהו זה האירוע ואני אמכור הכל. בכנס של הציונות הדתית באשקלון, עם למעלה מ-600 איש, סמוטריץ' הגיב לפרסום הבלעדי בכאן חדשות. מישהו הביא, וזו הקלטה ישנה שלי מזמן, אני רוצה לומר בצורה ברורה, שוחחתי עם שותפי וחברי בנימין נתניהו, אנחנו לא ניתן לאף אחד לסכסך בינינו, אנחנו נעבוד ביחד ונקים ביחד ממשלה. אולי הקלטה ישנה, אבל בכל זאת יושב ראש הליכוד בנימין נתניהו הגיב לסמוטריץ' ולבן גביר שהביא את אותם דברים שהביא כתבנו מיכאל שמש, ואמר תפסיקו לראות בתוך הנגמש. המאבק של המחנה הלאומי הוא נגד ממשלה של לפיד והאחים המוסלמים תומכי הטרור. לפיד אומר בגלוי שהוא רוצה להוריד את הליכוד מתחת למספר המנדטים של יש עתיד, כדי שעליו תוטל הרכבת הממשלה. כדי לסכל את התוכנית של לפיד צריך ליכוד גדול כדי להקים ממשלת ימין יציבה שאתם בכל מקרה חלק ממנה. מחר אגב בשבע בבוקר, ביומן הבוקר בכאן רשת ב', סקר מנדטים של כאן חדשות והסוקר דודי חסיד, 8 ימים לפני הבחירות. אתם מוזמנים להאזין. ולפני כשעה קלה במהלך הילולת שמעון הצדיק, נפגע סגן ראש עיריית ירושלים אריה קינג מפגיעת אבן. ורד פלמן, לילה טוב לאחת עם הפרטים, ורד. לילה טוב, אז מאומה והתפרות בהילולה בקבר שמעון הצדיק בשכונת שייח ג'ראח בירושלים הערב. הרב שמואל אליהו הגיע להילולה, התבטא בין היתר גם נגד העבריין אליעזר ברלנד, ובתגובה בקהל החלה התפרעות שכללה השלכת חפצים ואבנים לכיוונו של הרב אליהו, חבלה בציוד במקום ומאומה גדולה שפרצה שם. סגן ראש עיריית ירושלים אריה קינג נפצע קל במהלך האירוע האלים הזה. המשטרה פיזרה את הקהל ועצרה עד כה שני חשודים בהפרת הסדר. שרון, תודה רבה. ורד, תודה רבה. תא הטרור, גובה הראיות שעומד מאחורי הפיגועים והניסיונות הרבים לפיגועים בתקופה האחרונה, חטף היום מכה קשה. תאמר אל קילני, אחד המחבלים המשתייכים אליו, נהרג הלילה בפיצוץ בשכם. לפי כלי תקשורת פלסטיני, מדובר היה במטען צד שהותמן סמוך לאופנוע, והפלסטינים יערו כמובן להפנות את האצבע המאשימה לעבר ישראל, וטענו שמדובר בחיסול מתוכנן מראש. אל קילני היה זה שהכווין את המחבל שתכנן פיגוע משולב בתל אביב ונתפס ביפו בחודש שעבר. גורמים במנגנוני הביטחון הפלסטינים מסרו לכתבנו אליאור לוי כי הם התקשו לפעול נגד ארגון גובה הראיות לאחר חיסולו של המחבל.
לדבריהם הפעולה גרמה לשותפיו לארגון להיות נחושים הרבה יותר ולבצע פיגוע נקם, ולא הרתיע אותם. כך גם הזהירו קרובי משפחתו של קילאני. هذه العمليات وهذه الاغتيالات لن تفرق لن يعني تقلل من عزيمة المقاومة ولن تجعلهم يرفعوا الراية البيضاء بل تزيدهم قوة وإصرارا على مواجهة هذا العدو. מזל טוב, כבר אמרתם, בעוד 3 חודשים מהיום לצה"ל יהיה מפקד חדש. אחרי הסאגה שהתעוררה בוועדת המינויים והעיכוב שחל בתהליך, הממשלה אישרה היום רשמית וסופית את מינויו של האלוף הרצי הלוי לרמטכ"ל ה-23 של צה"ל. הלוי בן 54 מכהן כיום כסגנו של אביב כוכבי, והוא צפוי להחליף אותו בתפקיד החל מ-17 בינואר. לאחר שהמינוי אושר, בירך כוכבי את מחליפו. אנחנו מכירים שנים רבות, הוא קצין אמיץ אמר, מקצועי ומוכשר, שימשיך להוביל את צה"ל קדימה. הצלחתו, הצלחתנו. ולרמטכ"ל כוכבי, זה שיעביר להלוי את הפיקוד על צה"ל בתקופה הקרובה, יש עוד 3 חודשים בתפקיד, והוא לא מתכוון לעזוב לפני שיעביר החלטה מכריעה וחשובה. שילוב נשים בתפקידי לוחמה בשריון. רב אלוף כוכבי מתכוון להכריז על הצלחת הפיילוט לשילוב חיילות בתפקידי לוחמה בחיל השריון, והן עתידות לשרת על גבול מצרים. המשטרה פרסמה היום את תיעוד המרדף אחרי המחבל שביצע את הפיגוע שאירע אמש בבירה, בו נפגע קשה צעיר כבן 20, לאחר שהמחבל, נער בן 16 ממזרח ירושלים, דקר אותו סמוך לתחנת הרכבת הקלה בגבעת המפטר. בתיעוד ממצלמת הגוף של השוטר ניתן לראות אותו במהלך המרדף אחרי המחבל שנמלט למגרש כדורגל סמוך, בו שיחקו עשרות ילדים. השוטר נשמע צועק לחשוד לעצור, ובשלב הזה הוא הסתובב לכיוונו עם חפץ בידו. השוטר חש סכנה לחייו ולחיי הסובבים אותו, אותם ילדים, והחליט לבצע ירי מדויק לעבר המחבל ולנטרל אותו. חשבתי רק לנטרל את הסכנה ולשמור על הילדים שהיו פגועים בגן משחקים. כשאני קם בבוקר ולובש את המדים שלי ויוצא מהבית, אני שכפץ מגן של האזרחים, של תושבי העיר ירושלים, לתת להם לחיות בשלום ולשמור על הסדר הציבורי במחוז. שופטי בג"ץ דחו היום פה אחד את העתירות שהוגשו נגד הסכם הגבול הימי עם לבנון. החלטת השופטים סוללת את הדרך לחתימה להסכם שצפויה ביום חמישי הקרוב, לאחר שהממשלה תתכנס לאשר אותו באותו הבוקר. כתבתנו גילי כהן מוסרת, היא כל צד יחתום מול ארצות הברית בנפרד ולא יתקיים טקס משותף. ראש הממשלה לפיד יחתום על המסמך, ומנכ"ל משרד האנרגיה ליאור שילת יעביר אותו למתווך האמריקני. את העתירות נגד ההסכם הגישו ארגון לוי, פורום קהלת וגם חבר הכנסת איתמר בן גביר, שטענו שממשלת מעבר אינה יכולה לחתום על ההסכם, במיוחד סמוך כל כך לבחירות, וכי יש לאשר את ההסכם ברוב של 80 חברי כנסת, ולא רק על ידי הממשלה. ומלבנון לאיראן, שם נפלו קורבן ביממה האחרונה למתקפת סייבר נרחבת ומתוחכמת במיוחד. כתבנו עמיחי שטיין דיווח בחדשות הערב כי ארגון האקרים חשף ביממה האחרונה 50 ג'יגה-בייט של מידע שהשיג מתוך שרתים של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, ובין היתר יש גם תמונות ייחודיות מחלק מאתרי הגרעין האיראנים. בטהרן אומרים שהיקף הפריצה והיכולת לחדור לשרתים של סבא מצביעים על כך שלא ארגון אחראי לכך, אלא מדינה. וזו לא הצהרה היחידה של האיראנים. במקביל לפריצות הענק האלה, הודיע ארגון אנונימוס שפרץ לאתר משרד המודיעין האיראני, אף הוא ביממה החולפת. מפקד מחוז הצפון במשטרה המליץ היום להדיח את מפקד תחנת קריית שמונה, סגן ניצב ניר ססון, בעקבות ההתנהלות השוטרים בתחנה לפני רצח הצעיר יואל לנקן בן ה-18 לפני כשבועיים. זמן קצר לפני שיואל זכרו לברכה נדקר למוות, שוטרים מהתחנה הוזעקו לטפל בקטטה שפרצה במרכז המסחרי בעיר, אבל עזבו את המקום. כתבנו חן ביאר מוסיף כי לצד מפקד התחנה גם הקצין התורן שיודח מתפקידו. 10 חשודים במעשה נעצרו עד היום, אך כולם שוחררו למעט 2 שמכחישים בתוקף את מעורבותם באירוע.
משפחתו של יואל שעלתה לפני פחות משנה לישראל ונותרה מרוסקת וכואבת מצויה במצב כלכלי מאוד קשה. וברשת כבר נפתח עבורם הדסטארט לתרומות שיסייע להם במאבק המשפטי המאוד סבוך שצפוי להם. עוזרים למשפחתו של יואל, זה השם, אם גם אתם מעוניינים לעזור. הפסקה קצרה ואחריה תחזית מזג האוויר להמשך השבוע. מיד. ממשיך לפעול למען האוכלוסייה הוותיקה ותומך בשיתוף אתר מוטקה בפעילויות תרבות ובמפגשי היכרויות לאזרחים הוותיקים. כדי שאף פעם לא תרגישו לבד, אז ייכנסו לאתר מוטקה. מפעל הפיס, הכל חוזר לקהילה. משאל רחוב דמיוני, יום אחרי הבחירות הקרובות. הייתי אדיש מדי, מה לעשות? החיה, מש מתל סיירה, מש מונקר תרגע רוורס. הבחירות לכנסת, 1 בנובמבר, או שתבחרו, או שתתחרטו. תבחרו. רוחו סאוטו, אחסן לתנדמו. עכשיו חסות, ואז תחזית מזג האוויר. התחזית בחסות. היי, זה בלגן במזג, כיעל הסתיו, הלילה ומחר גשם מדי פעם, בצפון ובחוף, כשהלילה קיים חשש מהצפות בחוף, בעיקר לפנות בוקר. מחר אחרי הצהריים הגשם יכול להגיע גם להרים ולמדבר יהודה. שלישי, אנחנו כבר בסרט אחר עם מערכת גשם שתגיע מדרום ותתפשט ברביעי לכל מקום בארץ. בקיצור, גשם מדי פעם. התחזית בחסות. אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם, את התוכניות המלאות שלנו. אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, מערכת כאן חדשות, מעדכנת, בכל ערוצי הדיגיטל, 24 שעות ביממה. עקיבא נוביק יהיה כאן מחר בסביבות 11, אחרינו שידורי תעמולת הבחירות לכנסת. לילה טוב, שקט, מירושלים. התראות.